היי כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אני יובל, והסרטון של היום הולך לעזור לכם לחסוך כסף כשאתן עושות שופינג. אתם פה, זה אומר שכבר קראתם את הכותרת של הסרטון, וכן, אתן חולות על שופינג. גם אני, כמו כמעט כולנו, ויש כמה ימים בשנה שמשתלם לעשות שופינג יותר מתמיד. אבל צריך לעשות את זה חכם. אז היום אני רוצה לספר לכם על חודש נובמבר והמבצעים המטורפים שיש בכל מיני ימים מיוחדים, אבל אני גם רוצה לעזור לכם לא להיכנע, למנוע מכן לעשות שופינג מהסיבות הלא נכונות. אני בטוחה שאתן יכולות להזדהות איתי ולהגיד שיש דברים שקניתם רק כי הם היו במבצע, או כי חשבתם שהם יתאימו לכם, אבל בסוף הם לא. ואני בטוחה שגם לכם, כמו לי, יש דברים בבית שיושבים, שאין לכם מה לעשות איתם, שאתן מצטערות שקניתם, ובאופן כללי זה היה בזבוז של כסף. אז בסרטון של היום אני הולכת לעזור לכם להבין איך בעצם לקנות חכם ומשתלם, ולחסוך כסף ולא לבזבז אותו סתם, כי אני באמת מאמינה ששופינג זה כיף, זה טוב, זה עושה טוב על הנשמה, אבל אני חושבת שצריך להיות בחוכמה ובאיזון. כאילו, אני לא חושבת שצריך עכשיו ללכת ולעשות מיליון הזמנות רק כדי לא לפספס, וזה בגלל שזה במבצע, וכאילו, אני חושבת שזה מפספס מההתנהגות שלנו כצרכנים חכמים, ואני לא רוצה להמליץ לכם עכשיו לעשות שופינג באלפי שקלים סתם. אני רוצה לחסוך לכם, לא שתבזבזו. ואני גם הולכת להראות לכם כל מיני מבצעים והמלצות ודברים שווים וחבילה מטורפת שקיבלתי מגוגל. כל אלה אמורים לעזור לכם בסופו של דבר לעבור את נובמבר בהצטיינות. אז נובמבר ידוע כחודש השופינג הבינלאומי. זה התחיל בארצות הברית עם הבלק פריידיי, שבאמת זה יום מטורף של הנחות מטורפות ומלא תורים ואנשים ודחיפות, ולמזלנו בעזרת האינטרנט הנגישות של כל הדברים האלה נהפכה להיות הרבה יותר קלה. יש לנו עכשיו אתרים ברשת ששולחים, ואין לנו צורך אפילו לצאת מהבית. וככה נולד בתכלס סייבר מנדי, שבעצם מתרכזות בכל מיני הנחות באתרים. יש גם את יום הרווקים הסיני, שזה ב-11 לנובמבר, שבעצם כל האתרים הסיניים, או אפילו אתרים לא סיניים, סתם רוכבים על הקונספט. הם עושים כל מיני הנחות מטורפות, למשל באליקספרס, יש גם באי-ביי, שי-אין, The Full, Wish, iOffer, כל האתרים הסיניים האלה, הממש זולים, הופכים להיות עוד יותר זולים. אז כן, זה אחלה יום לכל האלה שאוהבים לקנות פיץ' אוף כס באתרים האלה. ולשמחתנו, בשנים האחרונות יש לנו גם יוזמה ישראלית ביוזמת גוגל, שנקראת השופינג IL, שבעצם מאגדת אתרים ישראלים, 100% כחול לבן, שמשתתפים בין השביעי לשמיני לנובמבר, במבצעים והנחות וכל הדברים מיוחדים. והאמת שזה הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם, אתם לא מבינות איזה קופסה. רגע. אני לא חלשה נשבעת, וזה כבד רצח. כאילו, אתה לא אומרת כמה כבד זה להחזיק את זה. תכף אני אראה לכם מה יש פה. האמת שעוד לא ממש נברתי בפנים, רק הצצתי, אז אני הולכת לגלות כזה מלא דברים יחד איתכם, זה הולך להיות כיף. אבל לפני זה, אני רוצה להסביר לכם איך להימנע באמת מלקנות סתם, אלא לקנות דברים שבאמת כדאי, ואיך אתן יכולות באמת ליהנות מזה, שזה גם יהיה משתלם לכם. גוגל, שבעצם יזמו את כל הרעיון הזה, מקים כל שנה אתר, ובאתר הזה בעצם הוא מאגד בתוכו את כל האתרים שמשתתפים בהנחות, והשנה, האמת שזה קל ונוח במיוחד, נכנסתי, נברתי, הייתי שם איזה שעה וחצי, ובאמת אפשר לראות שם את כל האתרים שמשתתפים, ויש גם כזה מנוע חיפוש שאפשר לחפש, אז חיפשתי למשל כל מיני אתרים שאני קונה מהם בדרך כלל, וגיליתי שהם כן משתתפים בהנחה, אז נגיד הייתה איזה הזמנה שרציתי להוציא מאתר בגדים, תכף אני אספר לכם, ולא הוצאתי אותה, כי אמרתי, טוב, אני אחכה כבר עוד כמה ימים, כדי ש אולי אני אוכל לחסוך. אז כן, אם יש אתרים שאתם גם ככה מתכננים להוציא מהם הזמנה, אז הטיפ הראשון, הכלל הראשון, זה קודם כל לבדוק במנוע החיפוש הזה באתר. אני אצרף לינק למטה. אפשר גם לכתוב שופינג IL בגוגל וזה ימצא לכם. הסרטון הזה הולך לעלות ביום שלישי, אז המבצעים מתחילים ממחר, מיום רביעי, אבל כבר אפשר להיכנס לאתר ולראות את כל האתרים. אז באמת כדאי לחפש, כי חבל לבזבז כסף שכאילו אפשר אולי לחסוך. לפני שנמשיך בטיפים, אז אני אגיד לכם איזה אתרים בגדול משתתפים. אני גם תכף אפתח את הקופסה ותראו בעצמכם. אבל בגדול האתרים שאני אוהבת שבאמת משתתפים, זה גילטי, זה אפריל, זה ג'ייד, זה סופר פארם. דרתי לו פה רשימה שאני אוכל להקריא לכם. ספרינג, מק, טרמינל איקס, בלשס, ללין, לוקסיטן, עמיקה, אופרה, באמת כל אלה באיפור וטיפוח. באופנה גם יש רשימה די ארוכה. טופ שופ, קסטרו, רוגלם, סטורי, ליגל אאוטפיט, סטייל ריבר, ובאמת שיש עוד מלא, פשוט רשמתי פה כזה את הכמה שהכי עניינו אותי. ובנוסף לזה יש גם כזה סקשן של נגיד בילויים וחופשות, שזה סופר מגניב, כי כאילו כולנו רוצים לצאת לחופש, ואם זה בהנחה וזה באמת משתלם, אז כאילו למה לא? למשל, אם אתם מתכננים איזושהי חופשה לארץ, אז שתדעו שיש
הנחות ממש טובות במלונות פטל. אז באמת הכלל הראשון שעושים את השופינג הזה, זה לחשוב, האם אני באמת צריך סלש רוצה את המוצר הזה, גם אם הוא לא היה בהנחה. וזו שאלה שאני הרבה פעמים שואלת את עצמי, לפני שאני קונה דברים, כי בעצם זה עוזר לי להבין, האם אני באמת רוצה את זה, או שזה סתם משהו שאני אזמין כי הוא במבצע והוא סתם יישב אצלי. אז זאת שאלה ממש חשובה שאתן יכולות לשאול את עצמכם ותעזור לכם באמת להחליט בצורה יותר חכמה, ואז אתן יודעות שאתן באמת פשוט חוסכות כסף על משהו שאתן רוצות. עוד כלל, עוד טיפ שאני רוצה ששימו לב אליו, זה בעצם מה כוללת ההנחה. הרבה פעמים אתרים יוצאים בכותרות מטורפות של מבצע, 8,000% הנחה, 1,000,000 מתנות בקנייה מעל, מה שלפעמים לא אומרים שיש אותיות קטנות, לא תוקף על כל המוצרים, רק על המוצרים שבמבצע. זאת אומרת, צריך לשים לב ובאמת להיכנס לאתר בזמן אמת, לבדוק מה המבצע, האם המחיר שלו עכשיו באמת יותר שווה ממה שהוא היה קודם, ורק אז לרכוש. כי לפעמים יש מבצעים שהם באמת באמת שווים, לצד מוצרים אחרים באתר שהם לא נכללים במבצעים, ואז פחות שווה דווקא הפעם לרכוש אותם. עוד דבר שכדאי לשים לב אליו זה המשלוח. אני באופן אישי, אני חושבת שזה פסיכולוגי, אבל באופן אישי אני מעדיפה לקנות מאתרים שהם משלוח בהם חינם, אבל גם צריך לבדוק מאיזה סכום הם בחינם. כי לרוב המשלוח יהיה חינם בקנייה מעל נגיד 150 שקלים. אבל לפעמים יש איזשהו מבצע שאנחנו רואות, וואו, יש כאן קונסילר רק ב-30 שקלים, אני חייבת לקנות אותו. אז אנחנו רואים שבעצם נכון שקונסילר עולה 30 שקלים, אבל גם המשלוח 30 שקלים, וביחד זה לא משתלם. אז כן שווה לבדוק באיזה אתרים המשלוח חינם, באיזה אתרים המשלוח לא בחינם, לבדוק איך זה מתקזז. כי יכול להיות ששווה לכם לעשות קנייה מרוכזת מאתר מסוים, גם אם לא כל המוצרים הם הכי זולים שמצאתם, רק כדי שהמשלוח באמת יהיה בחינם, והמחירים יתקזזו ובאמת יהיה לכם הרבה יותר משתלם. הדבר האחרון שהוא באמת ממש חשוב, הוא פחות נוגע לאיפור וטיפוח וחופשות וכל אלה, אלא יותר לבגדים, שזה תכלס הדבר הכי גדול שאני מתכננת להזמין בשופינג IL. צריך לשים לב למידות. גם בארץ לא כל המידות הן אותו הדבר. השמאל של אתר מסוים הוא לאו דווקא שמאל של אתר אחר. ולכן לרוב האתרים יש להם טבלת מידות. ובטבלת מידות בעצם רואים מאוד מסודר ממש איזו מידה היא שמאל בהיקפים, רשום לכם בסנטימטרים. אתם פשוט לוקחות סרט מדידה פשוט מהערכת ספירה שלכם, של אמא שלכם, של סבתא שלכם, של דודה שלכם, מודדות את עצמכם ואז אתם יכולות לדעת ממש בקלות איזו מידה אתם. למשל בטופשופ אני צריכה שמאל, ובקסטרו נגיד אני צריכה אקסטרה שמאל. שימו לב לזה, אל תעשו פדיחות שאני עשיתי. וזהו, אוקיי, יאללה. עכשיו בואו נגלוש לתוך החבילה הענקית הזאת שקיבלתי מגוגל וכל שאר המבצעים. מה שאני מראה לכם זה בעצם מבצעים שאני יודעת עליהם, שבדקתי, ששאלתי, שנתנו לי אינפורמציה. יש המון אתרים שאין לי לגביהם אינפורמציה, או שלא נתנו לי, או שעוד לא מגלים, או שלא יודעת מה. אז כן, אם יש אתר שכן מעניין אתכם מהרשימה שנמצאת באתר, פשוט תבדקו מה ההנחות שם. יאללה. אוקיי. זו החבילה מגוגל. אימאלה. אוקיי. זה פשוט חבילה מטורפת, כאילו של איזה 10 טון. ובואו אני אראה לכם בגדול מה יש בפנים. שוב, לא ממש הסתכלתי עדיין על כל הדברים. את המלונות של פטל ראיתי, אמרתי לכם, מה עוד יש פה? ויש פה שוקולד של שופרסל. אני מניחה שגם שופרסל משתתפים במבצעים האלה. אני בטוחה שליאור מאוד ישמח, והאמת שגם אני, בא לי שוקולד. יש כאן את המברשת החדשה של לייף ומישל מרסיה, שהאמת שכבר יש לי אותה. זה כנראה רמז על מבצע עליה בשופינג IL. מה עוד? וואו, יש כאן, וואו. לא, אתם לא מבינים, אני צריכה להראות לכם את זה. זה נראה לכם הגיוני. גוגל, הגזמתם, אומייגאד. אני כאילו באמת לא יודעת מה אני אעשה עם כל הדברים האלה. אומייגאד. אוקיי, יש כאן מוצר של איב רושה, שגם הם משתתפים, ראיתי כבר ברשימה. יש! מי ראתה את הדקלטק האחרון שלי? וראתה שהייתי חייבת לזרוק מסקרת גרנדיוז של אנקום, כי היא כבר נגמרה לי, ושהיא אחת המסקרות הכי אהובות עליי ever, והייתי כל כך עצובה, יש, למה הכל נופל לי? תודה, גוגל, איך ידעתם? יכול להיות שגוגל רואים את הסרטונים שלי? אז אנקום. הם נמכרים בגילטי ויש מבצע על אנקום בגילטי, אז אני מניחה שזה מגילטי. יש פה גם את הסקראב הזה, שאני אוהבת, פופה. איפה פופה נמכרים אונליין? אני אבדוק את זה ואני אשאיר לכם הכל בתיבת המידע, ובאופן כללי פשוט תיכנסו לקישור בתיבת מידע שלי לשופינג IL ותראו שם את כל מבצעים ואיפה אפשר להשיג את הכל, כי אני באמת לא יודעת. מייבלין, מייבלין, וואי, זה נראה כמו אייפון קצת. לא? קפה. תקשיבו, זה לא נגמר. לק של אסי, גם נראה לי מגילתי. לראש פה זה. תקשיבו. שמפו במרקח של טרזמה.
אין לי איפה לשים את זה, נו. סקרה, אוי, זה האפרונת קונטור של סקרה. האמת שרציתי לנסות אותם כבר מאז שהם יצאו לפני איזה שנתיים. מגניב, כנראה שיהיה על האפרונות האלה גם הנחה. מסכה של לוריאל, סוואטשרט של קסטרו, במידה לארג', אולי זה לליאור. תכף אני אפתח את זה ונראה. anyway, כן, יש פה עוד מלא דברים, אני באמת לא יכולה עכשיו להוציא לכם את הכל. אבל קודם כל, תודה לגוגל, oh my god, יש כאן כל כך הרבה דברים שאני שמחה לקבל ולהשתמש. המסקרה אהובה עליי, תודה. קיצר, יש כאן גם דברים שהכי יכולים ללכת להגרלה, נגיד, את המסכה הזאת כבר יש לי ואני אוהבת, ואני ממש בכיף יכולה להגריל לכם. בוא נחזיר הכל, אימאלה. את השוקולד לא נחזיר, אני אוכל אותו עם ליאור תכף, ונעבור הלאה. אוקיי, עוד חבילה קיבלתי מגילטי, גם לכבוד השופינג IL, כל המבצעים. המבצעים שם כבר תכלס התחילו מהראשון לנובמבר. יש לי כאן רשימה של כל המבצעים, ואני תכף אגיד לכם מה המבצעים הכי שווים שאני חושבת שכדאי להשתמש בהם. אבל קודם אני אראה לכם מה קיבלתי מהם. קיבלתי את הפלטה הזו, Glow into the Winter, של אופרה. שסתם החזרתי אותה לתוך הקופסה, כבר עשיתי עליה סרטון, לפני שצילמתי את הסרטון הזה. עשיתי סרטון שמשווה את הפלטה הזאת עם הפלטה השנייה שדומה לה, אז הסרטון הזה יעלה בקרוב. אבל בכל אופן, כן, יש לה מחיר מיוחד של 280 שקלים בלבד, רק למבצעי נובמבר. יש כאן מלא מוצרים וזה מחיר סופר משתלם, המחיר המקורי שלה זה 600 שקלים, מחיר ממש טוב לעומת מה שמקבלים פה. יש פה גם... שמפו יבש של עמיקה, השמפו יבש הכי טוב שקיים בעולם הזה. ניסיתי מיליון. הוא גם במבצע כל מוצרי עמיקה ב-25% הנחה. חבובתנו, הביוטי בלנדר. ויש על כולם 20% הנחה, גם כן מבצע טוב כדי למלא את הסטוק. יש כאן הילייטר של לוריאל. כל המוצרים של לוריאל ב-25% הנחה. ויש כאן גם מסיכה שאני הזמנתי באופן מיוחד. באמת שהיא כן נמצאת במבצעים, זו המסיכה שמרים קנתה לי פעם מזמן, וממש אהבתי, והייתי חייבת לחדש אותה כי נגמרה לי כבר. וזו המסיכה של מרוקון אויל. יש המון הנחות על האיפור של אופרה, על השפתונים, על הברונזרים, באמת מוצרים שאני אוהבת. אם זה יעניין אתכם, תכתבו לי למטה בתגובות אם אתם רוצים המלצות ספציפיות, ואני אמליץ לכם באינסטגרם אם זה יעניין אתכם. בנוסף לכל ההנחות בגילטי, יש גם מוצר מתנה לבחירה, אם קונים מעל 180 שקלים, מוצר אחד, ואם קונים על 290 שקלים, מקבלים שני מוצרים במתנה. אני לא יודעת מה המוצרים במתנה שאפשר לבחור, אבל זה נשמע מסקרן ומפתה. אני מניחה שכולנו נדע את זה פשוט בחר. כאילו, אני היחידה שכאילו מתה לדעת מה כל המבצעים יהיו כבר, אני לא יכולה לעמוד בלחץ הזה, אני רוצה לדעת מראש. והם לא אומרים. לינקים למוצרים שאני במיוחד אוהבת, סנטרופה, ואלה אני אשאיר לכם למטה בתיבת המידע. וואו! יש גם את ספרינג, כבר הצגתי אותם פה לרעבה. הם גם הוציאו ליין של נרות יותר יוקרתיים, אריזות כאלה מעוצבות. ורגע, בוא נחזיר את זה בזהירות. יש לי פה נר דולק. יש 25% הנחה על כל האתר, שזה מטורף. לגמרי הייתי ממלא את הסטוק נרות שלי אם לא היו לי כבר 100 נרות שלהם. קיבלתי חבילה גם מאפריל, האמת לא לכבוד השופינג IL, אז אני אראה לכם בגדול מה קיבלתי ממש מהר, כי זה פחות כאילו ספציפית לשופינג IL, אבל גם להם יש מבצעים, ובשביעי לשמיני לנובמבר יש להם 25% הנחה על מלא מוצרים יוקרתיים, ועוד כל מיני הנחות והפתעות, הם לא הסכימו לחשוף את הכל, אבל כן. אני הולכת לבדוק את זה בחר. יש כאן משהו שממש רגש אותי. Double Wear Cushion, ביבי. זה בעצם מייקאפ בקושן, כמו שהיה לי פעם של המקום שאהבתי. נראה לי שגם פריל צופים בסרטונים שלי. יש פה בוסם של Abercrombie and Fitch, שנקרא First Instinct Blue. בלו יצא לי, בלו. קרם עיניים חדש של אסתי לאודר, Advanced Night Repair. עוד עיפרון של אסתי לאודר. סגול לסמוקי אייז. וכל כמה זמן הם מוציאים קופסה כזאת לחברי המועדון שלהם של אפריל רוז' עם כל מיני מוצרים מוקטנים, כל מיני הנחות, נגיד יש פה 20% הנחה על כל מוצרי החנות, כולל כפל מבצעים בחודש יום הולדת. היה לי מולדת בני חודשיים, תודה רבה. יש כאן מלא דוגמיות של בסמים, של טיפוח, של איפור. בקיצור, קופסה פאן כזאת שכיף להתנסות איתה. אז שווה לבדוק באמת על מה יש את ה-25% הנחה, כי זה כן על מוצרים יוקרתיים, וזה תמיד שווה. איזה עוד אתר? ג'ייד, ג'ייד, אוקיי. בעבר לא כזה השתמשתי בהם, אבל ברגע שהם התחילו להוציא מוצרים חדשים ולחדש, ובאמת לשים לב לטרנדים ולהוציא כאילו מוצרים, באמת יש לי עוד ועוד פייבוריטס מהם. ובאמת כמה דברים שיצאו לאחרונה, למשל הפלטת הילייטרים הזאת, פלטת צלליות, עוד פלטת צלליות. בפלטה הזאת אני משתמשת ממש הרבה, יש פה גוונים ממש טובים. המוצרים שהם לגבות, שאני לא מפסיקה לדבר עליהם, עיקר ה-3D Tattoo Brow Liner. אז כן, כל אלה, כל האתר בעצם הולך להיות ב-35% הנחה, ומקבלים צללית מתאימה על כל קנייה,
ויהיה עמוד עם כל מיני בנדלים ומארזים במבצעים יותר עמוקים של עד 50%. מגניב לגמרי, אני אוהבת שאתרים ישראלים של חברות ישראליות לוקחים את הדברים האלה צעד קדימה, ובאמת כאילו נותנים לנו מבצעים שווים כמו שיש בחול, ולא כמו המבצעים שפעם היו בארץ, שהיו כאילו מבצעים, שזה כאילו היה בעצם המחיר האמיתי, המבצע. אני אוהבת שאנחנו מיישרים קו, ועכשיו ההנחות הן באמת הנחות. עוד אתר שראיתי שמשתף בהנחות, זה אתר בלשס, שזה אתר של יוטיוברית ישראלית, סיוון. לא גילתה לי מה המבצעים שהולכים להיות, אבל כבר מעכשיו יש 10% הנחה על כל האתר. מבצעי כזה טרום שופינג אי-אל, וכדאי בהחלט לבדוק מה יהיה מחר והמבצעים האמיתיים. יש לה באתר מברשת של סיגמה, ביוטי בלנדר, ריל טקניקס, ועוד כל מיני אבזרים בסגנון הזה. אז כן, תבדקו גם שם. כמובן שלינקים לכל האתרים אני אשאיר בתיבת המידע למטה, שתוכלו להיכנס בקלות. ואני אשאיר לכם גם לינקים לסרטונים שסקרתי חלק מהמוצרים, שתוכלו לראות אם זה מתאים לכם או לא. אוקיי, זה היה סרטון ארוך. אני חושבת שדיברתי עכשיו איזה 5 שעות רצוף. כן, שופינג זה נושא שיקר לליבי. באמת באמת חשוב לי שלא תרוצו לקנות סתם. תעשו שיעורי בית, תבדקו את המחירים, תבדקו אם זה מוצרים שאתם באמת רוצים או צריכים. לא תרוצו סתם לקנות רק כי יש הנחות. אבל כן תנצלו את ההנחות. זאת אומרת, כמו שאני עשיתי. הייתה הזמנה שרציתי להוציא מרוגלם ולא הוצאתי כי ידעתי שהולך להיות השופינג אי-אל ודפתי לחכות. יש גם איזה משהו לאייפון שאני רוצה לקנות. וראיתי שאייסטור משתתפים בשופינג אי-אל, אז גם עם זה אני ממתינה ומחכה לראות. אם יהיה הנחה, אני אקנה בהנחה. אם לא, לא נורא. העיקר שהייתי צרכנית חכמה, כי זה הכי חשוב. זהו, זה הכל. אני מקווה שנהנתם מהסרטון הכיפי והחופר הזה. אני מקווה שעזרתי לכם. אם יש לכם עוד שאלות, אתם הכי מוזמנים לשאול אותי למטה בתגובות. אם אני במקרה לא נע לכם, אתם יכולים לכתוב לי גם באינסטגרם, אבל אני משדלת באמת לעבור על כל התגובות של הסרטונים ולענות על כל השאלות. תודה רבה שצפיתם בסרטון הארוך וההיסטוריה. אם עוד לא נרשמתם לערוץ, אז זה הזמן, תירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון לקבל התראה כל פעם שסרטון חדש עולה. אל תשכחו שאני כאן כל שלישי וחמישי בשעה 4 עם סרטונים חדשים. אז זה הכל היום, אני אתכן המון המון, ונתראה בסרטון הבא ביום חמישי. ביי!